שלנו, בעזרת השם, בפורים גם כן יהיה כאן ב-12 שיעור, ב-12:30 יהיה מנחה וגם כן שמחה עם רבי אילן שמשמח אותנו, שמח לבוא. פשוט הרבנים, פשוט הגבאים, קהל גדול ישראל, בן פורת יוסף, בן פורת המעיים, כן ידווה וכן יפרוץ. אני אומר לכם את האמת, כי הפעם האחרונה שהייתי פה ניסיתי להעתיק את בית המדרש של יום השישי, וכנראה שאין לי את הזכות, לא היה לי בראשון לציון אצלנו בקהילה. ככה דליל, עדיין עוד אין כזה קהל, אבל בעזרת השם, מאז פתחנו שני שיעורים, יש לנו שני שיעורים, מאז, וזה נקרא קנאת סופרים, הרבה חוכמה, בעזרת השם, שבזכותכם יש גם בשיכון המזרח כזה בית מדרש. אני אגיד כזאת כמות, תפללו עלינו שנצליח בעזרת השם. אני דווקא מצא חן בעיניי להתחיל ממה שסיים הרב הקודם, שהוא אמר שצריך להחליף את המלבושים. מה הפשט להחליף את המלבושים? אז אני לא יודע, אני אספר לכם סיפור ואתם תחליטו. ואחד מהחוגי הבית שלי שנתתי בדרך כלל זה לדבר בקרב ציבור חילוניים, זה היה בתקופת הסמינרים, ובני הנוער ככה שהיו מתקפצים, היו שומעים, היה כנראה אחד לבני הנוער ככה עם חצי גרעה, חצי קוקו, עם בגדים קרועים, עם עגיל באוזן, שהוא כנראה לא רק מבחינה חיצונית היה מתרמח, אלא גם מבחינה פנימית היה מתרמח לגמרי. זה נקרא בלשון הצבאית שאני זוכר, זה היה סקפלאפ. אתם יודעים מה זה סקפלאפ? סתום קומפלט, לא קולט, לא פולט. יש כאלה אנשים מה לעשות בעבודתנו הרבים, לא כולם נולדו. איך להתפלל לעבוד? ודאי, ודאי. זה מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מזכירים אותם על מנת שהקדוש ברוך הוא יעשה תחיית המתים. אצלהם בשכל זה תחיית המתים. זה היה אחד, כן, מספרים על מה, כן, לא אומרים עדות, אבל אני גם לא מאמין שלמשל המרוקאים עצבניים, זה לא נכון. איפה אמיר אמר המרוקאים עצבניים? הוא מספרים על תימני קמצן, למשל אמרו לי אתמול בדיחה, אין דבר כזה בעולם, זה סתם לשון הרע. אמרו על איזה תימני קמצן, שהבן שלו בא, אמר לו, בטח זה בדיחה מסופרת, התפרסמה. אמרו שבא הבן שלו, אמר לו, אבא, אני רוצה להתחפש לשוטר. אמר לו, כמה עולה תחפוש? אמר לו, 200. אמר לו, להתחפש לשוטר סמוי. אני לא מאמין בבדיחות. אומרים, זה באמת לא נורמלי להגיד על ימי הקמצן. אני מסביר לתימניה, אני יודע שזה לא נכון. אבל מה אני אעשה? ככה מספרים. בא בן אדם לאבא שלו, אני יודע, רצה, אמר לו, אבא, אני רוצה שתקנה לי אוטו שקוראים לו ניסן ג'וק. נתן לו ג'וק, אמר לו, תקרא לו ניסן. סתם לא, כל הפתקות. רציתי לספר על מרוקאי שאתה אומר שצריך להתפלל עליהם, אז בא, יש מרוקאים, אז אתה יודע, הולך עם מדליון כזה, חי, זהב. הוא פותח את החולצה, אז יש לו שערות שלו, כל פולטות, כן? אז הוא בא לרב ככה להשתחצן בפני הרב, אז הרב אומר לו, אתה יודע, אתה באמת אצלך מה שברא הקדוש ברוך הוא, זה חי, צומח ודומם, אצלך הכל נברא. אמר לו, איך כבוד הרב, איך? אמר לו, הנה, זה החי, השערות זה צומח וזה דומם. דברים שהם בשגרה בחיי היום-יום שאנחנו נתקלים איתם ורואים אותם מוחשים. אז אמרתי לו, אותו אחד קפלאפ הזה, הסתום קומפלט, לא קולט, לא פולט. אמרתי לו, אחרי דרשה שלמה שנתתי, זעתי, היה חם, עייבתי אחרי כמעט שעה של דיבורים. הוא אומר לי, מה, כבוד הרב יהודי יותר טוב ממני? אמרתי לו, ראיתי, זה באמת לא מבין כלום. אמרתי לו, זה לענות כסיל כי איבלתו. צריך לדעת לזה, אבל בעדינות ניתן לו לנסות להבין. אמרתי לו, תשמע, האמת היא שרציתי גם להעביר מסר, אז הנה, זה המסר שהעברתי לו. אמרתי לו, תשמע, נשמה, אני לא יודע, אבל בוא נראה, בוא נגיד, אני ואתה נלך, אם אני יהודי יותר טוב ממך או לא, אני לא יודע.
אני באתה ניסה עכשיו לצרפת. בצרפת, שם, ברחוב הראשי שם בפריז, שזה רחוב שאנזליזה. יש שם ציירים גויים, שמציירים דמויות של בני אדם. הם מציירים דמות מדהימה. אני הייתי שם, ציירו אותי קופי, העתק, כאילו זה צילום. אמרתי לו, עכשיו אם אני ואתה נלך יד ביד לצייר הגוי הערל הזה ונגיד לו, נעמוד לפניו, נגיד לו, תצייר יהודי. את מי הוא יצייר? אותך או אותי? הוא אומר לי, ברור אותך. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי אתה נראה כמו יהודי. אמרתי לו, אם אני אגיד לו, תצייר איטלקי, את מי הוא יצייר? אותי או אותך? הוא אומר לי, אותי? אמרתי לו, אני מבין שבגלל שאתה נראה איטלקי. הוא אומר לי, כן. אז אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אני לא יודע אם אני יהודי יותר טוב ממך או לא, אבל לפחות אני נראה יהודי. מטביר. הוא אתה נראה איטלקי. אמרתי לו, אבל זה עוד לא נגמר. זה עוד לא נגמר. איפה הבעיה? הבעיה שיש, כי ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא ברא את הדרגות בבני האדם. את עם ישראל הוא בחר כנזר הבריאה במדרגה הראשונה. אחריהם הוא ברא את הגויים. בגויים יש כמה מדרגות. יש את עמלק, שהם, תכף שנדבר עליהם, הם המיץ של המיץ של הסרט, כן, שבבריאת העולם. ויש את הערב רב, שזה, ויש אחרי זה את הגויים הרגילים, אומות חסידי אומות העולם, גם בהם יש מדרגה. איפה אתה? אמרתי לו. אתה אפילו לא למטה מהם. למה? כי אתה רוצה להיראות כמו איטלקי. זה חיקוי עלוב לגוי. אתה נזר הבריאה ברא אותך הקדוש ברוך הוא. אתה מתחפש לאיטלקי, נראה בכל אופן כמו איטלקי. אז זאת אומרת, אתה חיקוי. שאתה אפילו לא בסדר הכרונולוגי של המועמדים, איך כפי שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו. אתה מבין? אמרתי לו. אז לכן, ודאי איך שאתה נראה, זה לא היה שייך בכלל, אתה חייב להתחפש. עכשיו זה נפקא מינה לפורים. אז מה הקשר תחפושות לפורים? למה אנחנו בפורים מתחפשים? למה אנחנו מתחפשים? כי המדרש שאומר, כשבא המלך אחשוורוש ואמר להמן הרשע, שיקח את מרדכי היהודי, ויקח אותו על הסוס, ויגיד לו, ככה יעשה למלך, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, אז הוא דאג להתחפש כמו מרדכי. למה? שיגידו, הוא בדעתו אמר, זה מסתם העניין של זמני, חד פעמי, שהמלך קיבל גריזה עליי, גועז עליי, אז אני אתחפש למרדכי, שכולם יגידו, מרדכי אני לוקח, ואני אתן לו את הבגד של מלך אחשוורוש, מה יגידו? שמרדכי זה המן, ומלך יתחפשו, זה יתחפש לאחשוורוש, וזה יתחפש להמן, אז זה אחד הדברים. אז בגלל זה, שביתו של המן שראתה אותו מלמעלה, ואז כשהיא לקחה את הדלי עם כל הצרכים, והיא ראתה למטה, ראתה את מרדכי כביכול, לוקח ומוביל את המן הרשע, כאילו, כן, כביכול על הסוס, אז היא אומרת, עכשיו אני אזלוק, ושפכה את זה על מרדכי, שזה בעצם אבא שלה, המן הרשע. אז מזה אנחנו יודעים כמה הבגדים זה חשוב. תראו כמה הבגדים זה חשוב, זה לא סתם אמירה, בכל דבר. גם אם בן אדם יבוא ויגיד לקדוש ברוך, יגיד למפקד שלו, יתפוס אותו, יגיד לו, יבוא עם בגדים אזרחיים, יבוא עם נעלי ג'ינס, חדש, לא קרוע, חדש, חדש. ויבוא עם נעלי נייק, אני יודע, הכי מודרות, ויבוא עם זה, יבוא לבסיס, יגיד לו, אדוני המפקד, מה זה אדוני המפקד, מי אתה? מה זה מי אני? אני החייל שלך. אני זה, איך אתה חייל? ממתי חייל הולך ככה? זאת אומרת, אין דבר כזה בעולם, מצוקנים חדשים. כל חולצה, כל זה פי 100 יותר יקר. יותר יקר מהמדים של הצבא. זה לא רלוונטי. אתה צריך להיות חייל. זה חייל, זה מישהו יש לו ראש מדים. מה אתה יודע, מה אתה לא יודע, זה לא רלוונטי גם. כי קודם כל אתה צריך להיראות חייל. ככה מגייסים, איך מגייסים את האנשים? מגייסים, מכניסים אותם בבקו"ם, מכניסים אותם בחדר ראשון עם קוקויים, עם זה, ומוציאים אותם גרעות ועם מדים. תגיד עכשיו מה הם? חיילים. הם לא יודעים אפילו כלום מה זה נשק, לא יודעים מה זה מלחמה, לא יודעים מה זה כלום, שום דבר. הם לא חייבים כרגע לדעת. את זה הם ידעו אחר כך. זהו, זה הכוונה. הפשט הוא שבן אדם צריך להיראות יהודי. אני זוכר פעם אחת שיצאתי, הלכתי, זה היה, לא יודע אם זה היה קרוב לפורים או לא, ואני גם לא יודע למה הוא אמר
את זה הילד, אבל אני הולך בראשון, אני תמיד משתדל, גם אם העירוב הוא טוב, לא משנה מה, לא קשור. תמיד משתדל ללכת ככה, עם המקבעת ותלית עליי ברחוב, ופרט בראשון לציון, שזה עיר שלא שומרים, לא, רוב הציבור הוא עוד מעט יהיה גם בעזרת השם, רוב הציבור חרדי, אלה שומר כאלה כבחמורה, אבל בינתיים עוד לא, בעמודנו הרבים. והלכתי ככה, וכמובן בבית הכנסת, זה היה בעיר, בכנסת הגדול, ואז אימא עברה עם הילדים הקטנים שלה, אז הילד הבינוני שלה שואל את אימא, אימא, מה זה, מלך? איזה עמי ארצות מסכנים. אימא, מה זה מלך? אמרתי לו, לא נשמע, אני הבן של המלך. אני הנסיך. אני ראש העצר. אני הבן של המלך. אמרתי לו, אתה מבין? מלך זה רק הקדוש ברוך הוא, מלך מלכה המלכים הקדוש ברוך הוא. אנחנו הבנים שלו. זה מה שיכולתי למסור לו באותו מהלך. אבל אתם מבינים שזה לא בדיחה, זה אמיתי. זה אנשים, עמי ארצות מדאורייתא ומדרבנן, לא מבינים כלום בחיים שלהם. לא למדו מסכנים, לא יודעים שום דבר. וזה לכן אנחנו צריכים, כן? לכן אנחנו צריכים כמה שיותר לקדש עם שמיים ברבים, לעשות רצון השם ולקרב את עם ישראל. כל פורים עולה לרבותיי, כל פורים. אנחנו נקרא בשבת בעזרת השם בפרשת זכור, פרשת עמלק. כל פורים זה הכל עניין של אמונה. מגילת אסתר נקראת מגילת אסתר, למה? אסתר פנים של הקדוש ברוך הוא. לכל המגילת אסתר צריך להיקרא מגילת מרדכי. מרדכי ואסתר, אבל איך אפשר להתעלם ממרדכי? זה סמל האמונה למשה רבנו של הדור. בזכותו קיבלו היהודים את התורה מחדש. אין דבר כזה בעולם להתעלם מזה, אלא ודאי שמה שמילת אסתר נקראת אסתר, הכוונה היא הסתר פנים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא הסתיר את פניו בתקופה הזאת, ואתה רואה את כל הניסים הגלויים שהיו, ניסים גלויים למי שרצה לראות אותם, גלויים, למי שעניין אותו, למי שבדק ובחן אותם וראה אותם, אז הוא ראה ניסים גלויים, אבל מי שלא, אז הקדוש ברוך הוא רואה איך הדברים מתגלגלים, אנשים חס ושלום חושבים, מה? אז במקרה עבר מרדכי ושמע את שתי המשרתים, ובמקרה הוא סיפר, ובמקרה בא אסתר וסיפרה, ובמקרה נרשם בספר, ובמקרה ובמקרה ובמקרה. כל זה מקרה אותיות בשם רקם. הקדוש ברוך הוא לוקם את כל הסיפור, ויוצא בסוף מזה, השתבח שמו לעד, פאזל מושלם. איזה גובלן, משהו מיוחד, עם כל הצבעים, ואתה רואה בסוף, אתה אומר, עכשיו הבנתי. עכשיו אני מבין מה השם יתברך זמר, עכשיו אני מבין. זאת אומרת, מורי ורבותיי, כל העניין הזה של האמונה, הכל זה עניין של האמונה. האמונה זה יסוד אחד של פורים. האמונה זה היסוד אחד. העובדה היא שכל חג פורים הוא בעצם נגזר מהגזרה של המן הרשע, שזה זרע עמלק, וכל העניין של עמלק זה לכפור בהשם יתברך. כל המציאות של העמלק, אין לעמלק שום רצון בעולם. המלחמה של העמלק היא זה האנטיתזה של העם היהודי. העם היהודי רוצה לזעוק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השם הוא האלוקים, השם המלך, השם מלך, השם ימלוך בעולם ועד. זה מה שהעם היהודי רוצה לזעוק ולומר, ולעומת זאת עמלק, כל מטרתו זה למחוק, להשמיד ולאבד את השם של הקדוש ברוך הוא, ממילא כל אי אפשר להשמיד את הקדוש ברוך הוא כל זמן שיש בתי מדרשות, בתי כנסת ותלמידי חכמים יושבים ועוסקים והוגים ולומדים בתורה. זאת אומרת, כל זמן שיש בעולם נציג אחד של הקדוש ברוך הוא, יהודי אחד, אז ממילא הקדוש ברוך הוא קיים בעולם. אברהם אבינו היה אחד בעולם, תראו מה נהיה בעולם. אחד יישאר בעולם, תמיד ממנו תצמח הישועה וממנו תצמח הגאולה. לעולם או לעולם מעולמים, ידע את זה המן הרשע. ולכן מה הוא רצה לעשות? להשמיד, לאבד ולהרוג את כל היהודים, מנער והזקן, תא ונשים ביותר. לא עניין אותו שום דבר. מה המטרה? שלא יישאר זכר בעם היהודי. זה לא יישאר זכר בעם היהודי. וזה בדיוק במידה כנגד מידה. אתה רצית להשמיד, לאבד ולהרוג את כל היהודים. כן? מה זה את כל היהודים? למה צריך לומר את כל היהודים? להשמיד, לאבד ולהרוג את היהודים. מנער ועד זקן, תא ונשים, מה זה את כל היהודים? הוא רצה הרשע הזה להחריב את העם היהודי, שחס ושלום לא יישאר ממנו זכר.
מה שאנחנו בעצם מצווים על זה במידה כנגד מידה על עמלק. תראו איזה דבר נפלא. נראה את זכר עמלק מדור דור. צריך למחות את זכר עמלק, איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בתורתנו הקדושה. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך לפני מצרים, אשר קרחה בדרך וכו'. והיה בהניח אשר תוכח לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה ללשכה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. אומר רש"י על המקום, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועצל, שלא יהיה שם עמלק נזכר אפילו על הבהמה. לומר בהמה זו משל עמלק הייתה. הכל! אין! אתם רואים את הכוס הזו, לא יהיה כוס של עמלק. אין, זה הכוס של עמלק. אי אפשר להשאיר איזה מזכרת. נשאיר איזה מזכרת במוזיאון. שום דבר! גם אין לתיירים שיבואו למוזיאון, לא יגידו, זה הכלי שהיה לעמלק. אין דבר כזה, לא יישאר שזה. ממה זה נובע? זה במידה כנגד מידה. מה הם רצו לעשות? להשמיד, להפד ולהרוג את כל היהודים מנער ועד זקן, תם בין נשים ביום אחד. איש ואישה, כמו שאומר רש"י. במידה הקדוש ברוך הוא מודד להם. אתם תרימו, אתם תבואו להשמיד. מה זה את? כולל הסחורה שלהם, כולל הציוד שלהם. הוא לא רצה שאמן הרשע לא רצה שיזכר שמו של ישראל בעולם. כי אם יזכר שמו של ישראל, זה אומר הקדוש ברוך הוא. זה אומר אמונה. אז איך מחריבים את האמונה בעולם? משמידים את העם היהודי לבן המצרים. וזה מה שרצה לעשות. אמן לקדוש ברוך הוא אמר לו, אין שום בעיה. כמו שאמר יתרו, אשר זדו המצרים רצו לעשות, רצו לבשל אותם בגדרה, להכניס אותם במים, להטביע אותם בנהר, אמר הקדוש ברוך הוא אמר נכון, מבול אני לא אביא, אבל אני אביא אתכם למבול. ודחף אותם עם האף מהאוזן, יאללה, קדימה, אתם תבואו למבול, למים, אתם במים. זה בדיוק במידה כנגד מידה, כדי לברכו את מה שנאמר. לכן, כל העניין של עמלק זה העניין של הכפירה. איפה אנחנו רואים את זה? פרשת בשלח. קראנו, וזה מה שאנחנו יודעים. וישחו כל עדת בני ישראל מדרסים וכו'. ויחנו ברפדים ואין מים לשתות העם. בואו נלמד את הפרשה הזו ברשותכם ונבין את המשמעות של הדברים. מאיפה נולד עמלק? וחנו ברפידים, כמו שדרשו רבותינו זכרונם לברכה, אנחנו נגיד את זה זריז, רפו ידיהם מן התורה. מאיפה ההמשך, מאיפה ראיה לזה מכתובים? ואין מים לשתות, הגמרא בתענית ז', עמוד א', אומרת הגמרא, אין מים אל התורה. שנאמר יאמרו את המלך מול המים, מים, מים זה התורה. ואין מים לשתות העם, רוצים ללמוד תורה. איפה התורה? וירם העם עם משה. קרוב אמר רבי מתו על התורה. ויאמרו תנו לנו מים ונשתה, ויאמר להם משה מה תרמון עמדי, מה תנסו את השם, ויצמא השם העם למים וילן העם על משה, ויאמר למה זה עליתנו ממצרים להמית אותנו, או להמית אותי ואת בניי ואת בני, ויצעק משה אל השם לאמור מה אעשה לעם הזה עוד מעט וסקלוני, ויאמר השם אל משה עבור לפני העם וקח איתך מזקני ישראל ומתך אשר הכית בו. מורי ורבותיי שימו לב, זה הפרשה הזאת, עליה לא נענשו. לא נענשו. אז כתבתי פה בסעתא דשמיא במפי אריה, אם תסתכלו, אני אשאיר פה לגביים את הסט הזה, סט של מפי אריה הספרים שלי, על כל פרשת השבוע. בפרשה כתבתי שהם באמת, הצעקה של עם ישראל, לדון אותם כמובן לכף זכות, הצעקה של בני ישראל זה היה העניין של לימוד התורה. מה המדרש אומר? שמרים, הלא מה היה המים, בזכות מי היה המים? מרים הנביאה. מה קרה עכשיו שהם באו לבקש מים? נעלם הבאר. למה נעלם הבאר? נפטרה מרים. נפטרה מרים. מה עשה משה ואהרון? ישבו שבעה. ככה כתבתי, זה חידוש עצום אני חושב, בסעתא דשמיא. זה המדרש מה שאומר, מה שאני אומר עכשיו, אבל תראו את התירוץ. אומר להם, ישבו שבעה. אבל פטור, זה החידוש. אבל פטור מלימוד תורה. משה רבנו עד עכשיו לימד תורה, אהרון לימדו תורה את מית האב. עכשיו הם לא יושבים שבעה, אין להם תורה. אמרו בני ישראל למשה ואהרון, אתם יושבים שבעה ואתם פטורים מתורה, מה אנחנו אשמים?
אבו לנו מים, אבו לנו תורה, אנחנו רוצים לימוד תורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה אתם רוצים עם בני ישראל? הם צודקים. ויצמא שם העם למים, היה לנעם על משה, ויאמר למה זה איתנו מצרים, הרי במצרים היה לנו תורה. ידוע שבט לוי, יש מאן דאמר לוי, שבט שמעון וראובן, לא עבדו עבודת פרך, הם ישבו ולמדו ועסקו בלימוד התורה, ידוע. אז למה הנתנו ממצרים להמית אותנו ואת בנינו ואת מגנאי בצמא? מה עושה משה? ויצעק משה אל השם לאמור, מה אעשה לעם הזה? עוד מעט הושכלוני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר לשון הרע על עם ישראל? אומר המדרש, קום, עכשיו תלך ביניהם, אני רוצה לראות שהם ישכלו אותך. הוא הולך ופתאום הוא רואה כולם עושים שלום ועוד הרב, שלום ועוד הרב. איזה כבוד קיבל! הוא נהיה חיוור, התבייש, משה רבנו התבייש. אתה תדבר על בני ישראל חס ושלום עוד מעט הושכלוני? ויאמר השם אל משה, עבור לפני העם, וקח מאיתך מזקני ישראל ומתך אשר הכית בו את היאור, קח בידך והלכת. הנני עומד לפניך שם על הצור וחורה, והכית בצור ועצור ממנו מים, ושתה העם ויעש כן משה לעיני זקני ישראל. ידוע הלכה, הלכה, פסוקה. אם הרב, כך אמר גם פסק שולחן ערוך, וגם מרן זכר צדיק לברכה, גם נהג במותו על אביו ועל אמו. כל השיעורים הקבועים שלו, הוא היה מוסר אותם. הוא גם בשבעה, במהלך השבעה, היה קם ומוסר שיעורים. מוסר שיעורים. ואז הוא תרץ, כתוב במפורש, תראו בהלכות אבלות, בחזון עובדיה, הוא מביא את זה. הוא אומר, אם רב, הציבור צריך לרב, אפילו יושב שבעה, הוא צריך לתת את השיעור שלו. יקום שם ילך עד זה. רצוי שהם יבואו אליו, התלמידים, אבל אם לא ילכו יזהו, ככה נהג מרן בכל אופן. והוא ככה היה דיבר, אבל אם לא, יקום וילך וייתן את השיעור שלו. למה? זה ביטול תורה דרבים. ביטול תורה, אם כמובן שאם הוא יכול למצוא מישהו אחר שיחליף אותו ולכתחילה ולא יהיה ביטול תורה וזה אותו דבר, אבל אם נגיד הרב הזה הוא מרן, אין מי יחליף אותו, מי יכול להחליף את מרן? מי יכול להחליף את מרן? אף אחד לא יכול להחליף אותו. אז הוא יקום וילך, הוא ימסור את השיעור. זה בדיוק העניין. אומר לקדוש ברוך הוא למשה ולאהרון, אתם תקומו, תיקחו את המטה, תלכו עכשיו, תלמדו את התורה, תביאו להם מים, תלמדו אותם, תלמדו את המים. מה קרה שמה? ויקרא שם המקום, מסע ומריבה על ריב בני ישראל, על נסותם את השם, לא בגלל שהם ביקשו מים, לא בגלל שהם ביקשו מים. למה? מה קרה? אתם יודעים מה קרה? תקשיבו, תראו מה המשך הפסוק, מה הפסוק אומר, השתבח שם הולד מלך מלכי מלכים. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר את התורה הקדושה, על מה הניסיון היה, על נסותם את השם, לאמור, היש השם בקרבנו עם עין. אוי, זה הניסיון, זה האמונה, יש השם, יש השם, היש השם בקרבנו עם עין. ולא קייתם במצרים, עם מוקע. עבדים, עבד במצרים זה האדם, הבריאה הכי שפלה בעולם, לא היה דבר כזה בעולם, שפל. אתם מתארים לעצמכם פעם מישהו ביקר לי ביד ושם, הוא ראה ספר או תמונות של ניצולי שואה. אני אוהב את הנושא הזה מאוד, יש לי שכן בן 95 מול הבית שלי, כן? ניצול שואה, שהיום אני חבר הכי טוב שלו, מספר לי סיפורים, מספר לי, אני מסריט אותו, מקליט אותו, בן 95, הוא אבל עין הלאה, הוא נוהג, יש לו זיכרון, הוא זוכר תאריכים יותר ממני, זה פיל לפלאים, כופר חבל על הזמן, אוי איזה כופר מסכים. אבל אני, אתם יודעים מי הוא, תשבו, תחזיקו את הכיסא חזק, צאצא של רבי עקיבא איגר. אני זכיתי לשבת, אני זוכר לשבת איתו כמעט כל יום, אני מסיים פה בצהריים. והוא, מה שהוא עולה בעיניים שלו, מה שהוא מספר, הוא אומר, הם אלוקים, הם אלוקים חס ושלום, רחמנא ליצלן, אבל אני נכנס בו, אנחנו מתווכחים, נהיינו חברים טובים, אני מרשה לעצמי להיכנס בו בכל הכוח, ולנסות להוציא ממנו משהו, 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 לפחות פעם אחת שאני אניח תפילין, עדיין לא הצלחתי בעבודת הרבים, כנראה אני לא שולח מספיק. אני אצליח בעזרת השם, אני מקווה. בכל אופן... רגע, אצלו לעשות. בכל אופן, אתה רואה מה הוא עבר, הוא מספר מה הם עברו, פאק הפחדים. אני לא יכול, אי אפשר לשפוט אותו. הם צדיק, איזה צדיקי עולם האלה נכנסים עכשיו לגן עדן, לא משנה מה הם יאמרו, לא משנה מה הם יגידו.
ממספר של אושוויץ, הוא צעד צעדת המוות 600 קילומטר במשך 5 חודשים בכפור, בשלגים, עם בגד אחד עליהם, בלי כלום, בלי מים, בלי כלום. איך בן אדם יכול לנצל מכזה דבר? כל החברים שלו מתו לו בידיים. המשפחה שלו, כולם עוזבים את המתים, ממשיכים ללכת. לא קוברים אותם, כבר לא שייך, לא, אף אחד לא היה מתייחס למוות. הוא ניצל, הוא היה בגיל 24 כמדומני. כמה הוא שוקל? כמה יכול לשקול בן אדם בגיל 24? 27 קילו! עם בגד עליו, שהוא גם הוא היה כבר קנוע ובלוי, שלא השאיר בו כלום. וככה הוא ניצל, כשבבוקר הוא שכב עם החבר שלו והיה להם קר, אז הם התחבקו. ככה הוא מספר לי, הם התחבקו, ולפני שנרדמו הם מדברים. הוא אומר, עוד שבוע אנחנו נחזיק מעמד. אז הוא אומר, אז זהו, החבר שלו אומר, אני כבר אין לי כוח. והוא מחבק אותו והוא בוכה. הוא אומר, עוד שבוע אני בטוח שאנחנו ניגן. זה, שיהיה לו כוח רצון להינצל בחי היום. והוא אומר, בבוקר קמנו, לא היו גרמנים מסביבנו, הרוסים נכנסו. מאותו מקום שהם היו, אחרי 600 קילומטר של צעדת המוות. והוא אומר שהוא שקל 27 קילו. עם הבגדים, לא בלי מהם הבגדים, עם הסמרטוטים שהיו עליו, אז הוא שקל 27 קילו. עכשיו תתארו לעצמכם 210 שנים עבודת פרך אמיתית. 4 דורות. פה זה רק 6 שנים היה השואה. אתם מבינים מה היה יהודי? עבדות במצרים זה היה פי כמה ופי כמה יותר קשה מהשואה. מה שהמדרשים מספרים זה הזו, היום הנורא. היה חסר לבנה, עשה במקום 50 לבנים היום, עשה 49, אין בעיה, לוקח לו את הבן, פק, מטביע אותו בקיר. למה? חסר לבנה, צריך לשים, למנות את החסר. היה מטביע את הבן שלו. היה זה שוחט תינוקות, שם אותם באמבטיה כדי להתרפות מהצלעת. איזה סבל עברו. טוב, נגמר. עכשיו מה? המדבר גואל, משה רבנו, 10 מכות. מכה אותם, וכולם רואים את המכות. עם ישראל מתחיל לעלות, קרנו מתחיל לעלות בעיני המצרים, מקבל את כל הרכוש, קריעת ים סוף, יוצאים, הים נקרע ל-12 חלקים, כל שבט ושבט, כולם רואים אחד את השני, אוכלים, שותים, ענן לפניו וענן מאחריו ביום וענן אש בלילה. תגידו, עננים יוצאים, מסגנים, עניינים, באים, הבגדים נשארים כמו שהם מגעצים להם העננים את הבגדים, גודלים הבגדים איתם! כל הניסים האלה, מה שראו, הענן שבא הולך מלפניו כמו איזה D9 מחסל את ההרים וממלא את הבקעות כדי שהם ילכו ישר, שלא ירגישו שום טלטלה. אפילו את הפומפונים האלה שיש בכבישים שלנו פה בעיר, אז לא היה להם. כלום לא היה להם. כל זה אתם רואים, ואתם עוד שואלים חצופים, מן, בר מים. הכל יורד לכם, רק תאכלו, תשתו, תלבטו, תהנו. תגידו, אתם מפגרים? מה הם אומרים? יש השם בקרבנו עם עין. כן, איפה השם? איפה השם? מה הפסוק הבא? ויבוא עמלק. וילחם עם ישראל, איפה? בלפידים. שרפו ידיהם מהתורה. זה מורה ורבותיי, כל פורים. כל העניין של עמלק זה הרפיון באמונה. הרפיון באמונה. תראו, כותב רבנו, כותב בליקוטי מוהר"ן, תורה א', יש אדם חייב לדעת ללמוד תורה, ושידע שהתורה שלו, היא מעלה את כל התפילות שלו. זאת אומרת ככה, צריך להיות, כותב רבנו שם, שני דברים. אדם צריך לדעת להתפלל, להתבודד, לשבת, לצעוק להשם, לבכות, לדבר עם השם, כמה שיותר יותר טוב. מי שיכול שעה ביום תבוא עליו הברכה, מי שיכול יותר תבוא עליו עוד יותר הברכה. כל מעשיו וחייו של האדם זה התפילה. התיקון, התשובה, הפרנסה, הבריאות, הכל זה התפילה. כלום לא תלוי בהשתדלות. ככה כותב הרמח"ל, תסתכלו, אני לא אומר דברים. הרמח"ל כותב את זה בספר מסילת ישרים בפרק כ"א, הוא כותב, שמי שחס ושלום לא יעלה על הדעת שההשתדלות היא שמועדה. אין דבר כזה. אתה לא מתפרנס בגלל שאתה נהג מונית, ואתה לא מתפרנס בגלל שאתה חנווני, ואתה אין לך שום עניין עם הירקות. זה רק אמצעי, כדי שזה מה שנקרא קלי, זה צינור שהקדוש ברוך הוא משפיע עליך. תעזוב את זה, באותו פרנסה יהיה לך גם במקום אחר. זה לא נפקא מינה מה אתה עושה וכמה אתה עושה. בכלל לא נפקא מינה כמה אתה פועל וכמה אתה עובד.
כמה שתעבוד פחות, גרוש לא יחסר ממך. ככה כותב הרמח"ל, שאנשים חושבים שההשתדלות היא שמועילה. אני עשיתי, אני בני, אני עשיתי איזה, אני עורך דין חשוב, אני, יש לי באים אליי קליינטים, קשקוש, הרי הפרנסה הזאת הייתה צריכה להיות לו גם אם הוא היה מוכר קרח לאסקימואים. זה לא קשור, הקדוש ברוך הוא היה מקביע את מחיר הקרח. ידוע, הוא פורסם את הגמרא עם אותו תנא שהיין שלו החמיץ, והחומץ פתאום עליו, יש כמה דעות, גם שני דעות בגמרא, אבל אחד הדעות שהחומץ עלה פשוט למחיר היין. זהו, הוא לא הפסיד גרוש. כשהקדוש ברוך הוא רצה לשלוח את פרנסה, כשרצה הקדוש ברוך הוא לקח ממנו את החומץ, את היין הפחות עולה חומץ, קלקל את כל הפרנסה. אבל כשהוא חזר בתשובה, מיד הקדוש ברוך הוא עשה נס, והחומץ נהיה מחיר היין. אומרים שהחומץ חזר להיות יין, אבל הדעה הרווחת שיש עניין שהחומץ עלה והתייקר כמחיר היין ולא יצא. אז אנחנו לא דואגים לנס לפרנסה. כל העניין של הכוח של העם היהודי זה תפילה. כותב רבנו בליקוטי מוהר"ן, התפילה. מה מרים את התפילה? אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן תורה א', תסתכלו שם. הוא אומר שהתורה לוקחת את התורה מרימה את התפילות למקומם. זאת אומרת, בן אדם מתפלל, איפה התפילות? התפילות עומדות. עומדות, כל אחד במקום שלו. ביום שישי שאתם באים לפה לבית המדרש, יושבים ולומדים, ומסתם גם באמצע השבוע, אבל אני רואה אתכם, רואה אתכם מדי פעם רק ביום שישי, מגיעים לפה, בא עכשיו, אחרי השעה הזאת, הופ, שתבח שם הולעד, אומר, עומד הקדוש ברוך הוא, אומר, תראה מה זה, אבנר, הוא התפלל, עכשיו בוא ניקח, זה הוא התפלל רגע על הילדים, כן, טרק מכניס בתיקייה פה. זו התפילה הזאת, על מה לפרנסה, טרק מכניס בתיקייה פה. עכשיו, ממיינים את כל התפילות שלו, כל תפילה ותפילה, טק, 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 נכנסת למקומה, מתחילה לעבוד! מתחילה לעבוד, למה? כי התורה שמרימה את העניין של התפילות לכל אחד וכאן וכל המקומות. על פי התורה הזאת, על פי התורה הזאת אמרתי משל, שמה שבעצם הוא גולת הכותרת בעם היהודי, זה בעצם תפילה. למה? אתה רואה שכל התורה זה על מנת להרים את התפילות במקומם ולסדר אותם בתיקיות שלהם על מנת שהם יניבו את הפילות שלהם. זאת אומרת, התורה היא רק מרימה את התפילות. מה הכי חשוב? מה גולת הכותרת? לתפילה. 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 משל למה הדבר דומה? שרוצים, יש לאיזה מלך גדול, היה לו איזה כתר עצום ביופיו. עצום ביופיו. ואת הכתר הזה, הוא לא יודע איפה לשים. בא אליו איזה יועץ, אמר לו, תשמע, אדוני המלך, אתה תבנה בניין רב קומות, ואת הכתר הזה אתה תשים למעלה על הבניין של הרב קומות. על הבניין למעלה בגג אתה תשים את הכתר, ואז הכתר הזה ייראה מרחוק לעיני כולם. טוב, עשה המלך. ברוך הוא אומר לו, עושה, מביא מנופים, את המנופי אלה... אבי, ממש אבי. אבי, יש את המקלות האלה שכל פעם נופלים מחדש במקומים. אלא איך זה נקרא? הגורנים האלה, הגורנים האלה שכל תקן נופלים. שם הפחד, אני כל פעם עובר שם, גומר את כל הטילים, כל הגורן שאני רואה, אני קורא את הטילים כשאני עובר מתחתיו. לפחות זה רווח נקי יצא לנו עם כל האגורנים האלה. אני רוצה לצאת כבר לך גומר. כן, צריך לסיים לי, לסיים. כשאתה גומר, ואם תבוא מחר, תברך ברוך שעשה נינס במקום הזה. זה... בכל מקרה, אז אמרנו שהוא בונה את הבניין, מביא את כל הכלים, הכל. כל הבניין הזה בסוף פעמים מביאים את המנוף. זה כאן מנופי חייבים. למה זה כתר גדול, ענק, יפה, מביאים את המנוף הגדול הזה ושמים את בו. לא. זאת אומרת, כל הבניין... זה בדיוק מלא דברים. השם רוצה אמונה! מה אתה, מי אתה שתלמד תורה בכלל? מה התורה שלך מועילה בכלל? כמה תורה תלמד? עוד דברה, עוד רש"י בגמגום. עוד הלכה, עוד שניים. אני לא חס ושלום אומר את זה בזלזול, הפוך. אנחנו מחויבים ללמוד תורה כי בלי אמון, בלי תורה, מה יהיה? לא יהיה אמונה, אמרנו מקודם, נכון? בלי התורה אין אמונה. אבל זה לא נפקמינה כמה תורה תלמד. זה לא נפקמינה, תלמד מה שאתה יכול. אתה חייב ללמוד תורה על פי הכוח שנתן לך הקדוש ברוך הוא. נתן לך כוח, אתה תלמד תורה בכוח שנתן לך הקדוש ברוך הוא.
אתה לא יכול להתבטל. לכן לימוד התורה, מצוות לימוד התורה, זה חיוב המציאות לכל רגע. זה כמו בן אדם, כמו ש... לא יכול להיות שבן אדם יושב עכשיו שעתיים, יגיד, כאשר קמתי ומתים לתורה שעתיים, עכשיו יקום, ילך, יישב מול הטלוויזיה. אין דבר כזה! בזמן הזה שאתה מול הטלוויזיה, יש לך עוד זמן? אתה חייב ללמוד. אבל קמתי איתם לתורה, לא, קמת איתם לתורה, זה רק מכוח המציאות שאדם צריך לקבוע איתם לתורה, אבל אם יש לך עוד זמן, אתה חייב לשבת ללמוד. לימוד תורה זה 24 שעות ביממה. צריך לאכול, אוכלים, צריך לישון, יושנים, צריך עבודה, עובדים, צריך אישה, אישה, ילדים, ילדים. כל מה שצריך, צריך. אז אי אפשר ללמוד בזמן הזה, אז מבינים אותך. אבל אם יש לך זמן, איך אתה... מי יתן לך לקרוא עיתון? יש אנשים שאתה יכול להשתגע. יושבים באוטו, נוסעים. מדליקים רדיו, בוא נשמע חדשות. בשביל מה? בשביל מה? אני מעיד שמיים בארץ, אני עבדכם הנאמן, איש ציבור, סגן ראש העיר, מתעסק עם כל הפוליטיקה המגעילה, ממסביב ומבפנים ומבחוץ. אני אומר לכם, 8 שנים אני לא שמעתי רדיו. לא קראתי עיתון, לא רדיו חילוני, מנדכן שמי. רזי ברקאי או כל אלה, הם קיימים, אני לא יודע, מתים, חיים, אני לא יודע אם הם מתקיימים עדיין. אבל לא רדיו כל מת, ולא רדיו כל חי, ולא כל ברמה, וכל לא כל בעורמה. אין! אין רדיו! בשום פנים ואופן, אמרו לי, אבל יש שעורת עולם ברדיו. אז אמרתי, גם אני יש לי שעורת עולם ברדיו. יש לי את הדיסק, את רבנו יעקב יוסף, זכר צדיק הקדוש לברכה, כל הסדר של השולחן ערוך. אני שומע בדרך! אני בא לי קצת לשמוע קצת מוזיקה, יש אברהם פריד, יש מוזיקה יהודית שלנו, לשמוע כמה, למה לא להתעניק קצת, גם אני שמע שיחה קצת מוזיקה, פיוטים. לשמוע פיוטים, חזנות, למה לא? אבל רדיו, לשמוע את מי, את הלצן ההוא, עמי מימון, וזה לא לשון הרע, אל תתפלאו שאני מזכיר את השם הזה, שצוחק ולועק על גדולי ישראל, אותו לשמוע, איזה חידון, איזה בדיחות, גסות, גס רוח, שמרים יד בתורת משה, את האנשים האלה לשמוע, על דעת מי אתם שומעים אותם, מי תיר? איפה הם מותר לשמוע אותם? אמר לי, יש הרב אלבאס, יש הרב זה, הרב פה, הרב שף שמושאים שעורים. בסדר, גדולי ישראל, למה לא? מותר לשמוע אותם. אבל אתה תכוון בדיוק, ובאמצע השיעור שלו מנתקים את הרב, עושים פרסומות. נגיד, אתה משוגע. אתה משוגע, אתם משוגעים. אתם עושים פרסומות באמצע דברת עולה של הרב. איזה שכל, איזה מין השקפה זו? זה רדיו חרדי על דק. אתם מבינים? מסתלבטים עלינו. מה זה הדבר הזה? אז אומרים לי, טוב, אבל האישה בבית. גם האישה בבית לא צריכה לשמוע. מה הבעיה? תקנה לה דיסק, או יש כזה אצבע קטנה. כל ה... USB. USB כזה, כן, USB כזה. לא MP, יש גם MP, אבל יש... USB. דיסקונקי. מה הבעיה בזה? כל התורה אתה יכול להכניס בפנים. כל השיעורים, כל ההרצאות, מוסר, השקפה, פרשת השבוע, הלכה, הלכה, זה הכי חשוב, הלכה, הלכה, לימוד הלכה. מרן פסק בשולחן, בהליכות עולם, חלק ח', תסתכלו שם, שאדם שלומד, יש לו 3 שעות ללמוד תורה, או 2 שעות ללמוד תורה, ילמד הלכה פסוקה. הלכה פסוקה, ייקח חזון עבדיה, יתחיל ללמוד אותה על הסדר. הליכות עולם, על הסדר. הלכה ברורה של הרב דוד, על הסדר, ילקות יוסף, על הסדר. אמור, איך? בן אדם אומר, אני שומר שבת. אני נכנסתי לזה, אני תכף אחזור לעניין של התפילה, שזה עיקר. אני צריך לסיים כבר? לא, לא, עכשיו הרב אמר. אה? כשיגיע עליו נעם. בסדר, לא, כשהוא יגיע אני אסור לי, אני לא יכול לדבר לידו. אתם מבינים, הוא פשטיים ממני. אבל בהכל הוא פשטיים ממני, גם בגדולה וגם בשכל וגם בתורה, גם בדור, גם בשם. בכל מקרה, מוריי ורבותיי, אז אדם יש לו הזדמנות לשבת ללמוד תורה, אז מה אתה מתבלבל את המוח? מה אתה עושה שטויות? מה אתה מבלבל? אין לך זמן, אין דבר כזה זמן פנוי. אין דבר כזה זמן פנוי. יש לה זמן לעבודה, זמן לפנס, זמן זה. טוב, העיקר הדברים, עולה ורבותיי, זה העניין של גולת הכותרת, זה העניין של התפילה. כשבן אדם לומד תורה, הוא קובע עיתים לתורה, אז הוא מרים את התפילה כלפי מעלה. תפילה זה עניין של אמונה. תפילה זה עניין של אמונה. למה תפילה זה עניין של אמונה? כי כשבן אדם מתפלל, בזה הוא מבטא שהוא מאמין בזה שהוא מדבר איתו. הרי אמרתי, הוא כותב, הרב ארוש, שיבדל לחיים ארוכים, שהוא כתב את הספר שלו, הקדוש הזה, בשדה יער,
גן האמונה, כל הספרים שלו, גן השלום, כל הספרים שלו זה קודש קודשים. עכשיו הספר האחרון שאני קורא אותו בשקיקה, בשקיקה, אור חדש. הספר שלו, אתם לא שמעתם על הספר הזה, זה ספר, שמעתם? אור חדש, ספר חדש שהוא כתב אותו על הכיסופים והגעגועים להשם. ספר ברמה של מי שיעבוד את השם על פי הספר הזה, יגיע לרמות. האדם הפשוט ביותר יכול להגיע לרוח הקודש, אני אומר לכם. האדם הפשוט ביותר, זה הקדוש ברוך הוא שם את הצדיק הזה בדור שלנו, כדי להפיץ את כל האמונה בעולם. זה פלא פלאים, מי שקורא ומתעמק. אני עושה על הספרים שלו סטאז', פשוט ככה. כל אופן, מה אני מספר, מה אני אומר לכם? העניין של האמונה, מורי ורבותיי, זה עניין של התפילה. למה? השם יתברך יושב לידך. השם יתברך נמצא מסביבך. השם יתברך נמצא בתוכך. הקדוש ברוך הוא, ברוך הוא, ברוך שמו, מישהו, עכשיו תראו, אני שואל שאלה. מי מרפא אותנו? מי מפרנס אותנו? מי מחיה אותנו? הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, מה על הקדוש ברוך הוא? תגיד לי, אז למה אתה לא מדבר עם הקדוש ברוך הוא? אחד אמר לי, מה, לא מספיק שאני מתפלל שחרית מנחה בערבית? אמרתי לו, כן, בסדר, אני לא חושב בשלום מזלזל בזה, אבל זה מה שנקרא, קבעו חכמים תפילה כנגד קורבנות תקנו, או כנגד אהבות כי תקנו. אבל זה תקנה שעל מנת שלא תשתכח תורה מישראל. אבל זה הכרח. עכשיו, תגיד לי אמת, אני יושב אותו. אם היית חולה, והיית נמצא אצל הרופא הכי טוב בעולם שהיה בטוח מרפא אותך, והיית יכול להיות אצלו שעתיים. היית נכנס אליו ואומר לו, אני יכול ויוצא? לא, מה פתאום? היית נכנס אליו, יש לך שעתיים, היית נכנסל כל השעתיים. יושב איתו, כבוד הרופא, תדע לך, גם המחלה שלי ככה, והתופעות הם ככה, וזה ככה, וזה ככה. ואם יש לך בעיה של שלום בית, והיית בא לרב הכי גדול שהיה הרב, הרב היה עושה פוס פוקוס, היה עושה לך שלום בית. אז מה, היית בא לרב, היית יכול לצאת לשבת איתך כמו שעתיים? היית בא לרב, אומר לו, מה, כבוד הרב, פשוט מה זה ככה, יוצא? תגיד, אתה נורמלי? אז היום שירים אותך, שמה נכנסת לרב? לעשות פה כאבי ראש? לבלבל לו את השכל ולצאת? לא אמרת כלום! זה בדיוק מראה לנו. אלא למה הוא עשה את זה? כי הוא לא האמין ברב, הוא לא האמין ברופא. אם הוא היה מאמין ברופא, אם הוא היה מאמין ברב, אז הוא היה מפתח את השיחה. הוא היה אומר לרב, אשתי אמרה לי ככה, זה היה ככה, וזה היה ככה, והכל, וזה מספר לרב, הרב היה נותן לו עצות, היה שואל לו שאלות, זה בדיוק מראה לנו. אם בן אדם מאמין בהשם, איך אתה לא מדבר איתו? איך אתה לא מדבר איתו? לא מדבר איתו 5 דקות תפילה. מה, אתה מכניס כרטיס, יוצא תפילה. כרטיס, יוצא תפילה. הרי באמצע התפילה הזאת, אנחנו נזכרים בכל הצרות שלנו. בחובות בבנקים, במה שההוא עשה. ובדיוק, אתם יודעים, תלמיד אחד הרב שלו אמר לו, כבוד הרב, אני נתתי הלוואה לי, מישהו לא זוכר לי מי נתתי, לא רשמתי פתק, אבל לא, מה הבעיה? תתפלל תפילת 18. אתה בדקה נזכר. אתה מדכא נזכר. אז זה התפילה, זה העבודה, על זה אנחנו מדברים. אלא מה, ודאי שאדם צריך לדעת להתבודד, לדבר עם השם, לצעוק להשם. לבוא לדבר עם השם, דיבור אמיתי. עכשיו, גם כשאתה נמצא מול ציבור, כי אתה מתפלל בבית הכנסת, אתה יכול להתפלל, זה נקרא, זה בסדר, זה יוצאים ידי חובת תפילה. אבל זה לא עניין של התפילה, למה? אתה לא יכול לפתוח את הלב, אתה לא יכול לבכות, אתה לא יכול לדבר עם השם ביושר, בלי גאווה. או אתה מתפלל, אתה בדרך חושב, ההוא מסתכל עליך, איזה צדיק אתה, ההוא בטח אמר, וואי וואי וואי, איזה כוונות זה מכוון, בכלל אתה עכשיו חושב על הבנק, אתה מתפלל, איזה כוונות הוא מכוון, כי היה אחד, עלה לתורה, היה כנראה בצום, אני לא יודע מה היה רעב, עלה לתורה, עכשיו הוא בא ככה עם הסמטה תלית על הראש שלו וזה, עכשיו הוא עולה לתורה, ברוך, איזה וואי וואי וואי, איזה ברוך. זה זה את כל הבית הכנסת. אתה, השם, אוי, מי זה כוונות, מישהו? בורא, פרי הארץ! תאום מקלה,
אבל זה אנחנו, אמיתי, זה אנחנו! אנחנו באמצע הקדמנו. קום, רק תרקוד, תתחיל להנטס באמצע ברכת המזון. תגיד לי, אתה יודע מה אתה עושה? רגע, אמרתי רוצה, כולה רגע בירכת, לא בירכת שנה שעברה. דומה לבירכת שנה שעברה, אבל אתה צריך לזכור. אמרתי יעלה ויבוא, או לא אמרתי יעלה ויבוא. קשה לזכור, שנה עברה, נו, זה לא פשוט. אבל מה עכשיו? עכשיו יש לך, על פית השנייה לא גמרת, אני לא יודע, בונה ירושלים. אני גם לא אמרתי את זה, או לא אמרתי את זה. איי, מורי ורבותיי, כמה אנחנו מסכנים. אבל זה כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו צוחקים על עצמנו. באמת, כל אחד ואחד מאיתנו שובר כמשמעות ככה חי. אלא מה? בן אדם צריך להראות את הרצינות שלו כלפי השם. זה מה שאנחנו רואים. הניסיון הזה היה מה שיש השם בקרבנו עם עין. כל רגע ורגע אנחנו מנסים את הקדוש ברוך הוא. היום, לא אז. אנחנו, לא הם. אנחנו מנסים את השם. איך אתה מתייחס לזה שמישהו אמר לך איזה מילה? אתה מתייחס, אתה ישב, הרגע אחרי שסיימת עכשיו, תפילת 18, ואתה אומר עכשיו, בנפשי כעפר לכל תהיה, בנפשי כעפר לכל תהיה, רק עשית עושה שלום במרומה, ושכן שלך אמר לך איזה מילה, פתאום נהיית הרגעש. אבל אחרי רגע אמרת, נפשי כעפר לכל תהיה, איך נהיית הרגעש עכשיו? איך? פתאום אתה יכול להיות הרגעש, פתאום אתה, איך אתה מתייחס למה שאשתך אומרת לך? אתה מתייחס אליה כמו מראה, המראה שלך כמו רמקול של הקדוש ברוך הוא, או אתה מתייחס אליה כאישה רעה. אם אתה חושב שאשתך אישה רעה, אתה קטן אמונה. למה? כי אין דבר כזה אישה רעה. אישה רעה זה הקדוש ברוך הוא, זה אתה רע. ברשות מולנו ורבנו, הרב נפשנו, הרב עמד. אני מסיים. אמרתי להם, אני לא יכול לדבר עם הרב עמד. הכל משתאים לי. גם בהכל. אני עובד על המידות. קורים, קורים, אה? אם את הזכרת יוסי פורים, יש לי דידי ואהובי, אבי אריה, מזכי הרבים. אתה רק עם הראיות הרבה. הרב הרדרי... אני מסתסק רק עם הראיות. לפני 25 שנה, היינו עובדים ביחד בערכים. אז ככה, ילד דיפורים ככה, משהו. ככה התקשר לשטוף לבית. והיא הייתה כל פרק שירה, הם קוראים נשמת כל חי, פרק שירה, תהילים. הכל טוב ויפה, אבל שזה לא יהיה חשבון הבעל והבית. זה הפרדה. אז היא הייתה באמצע פרק שירה. היא לא יכולה לדבר. אז הוא אומר לה, הלו, זה בכל. היא באמצע, חמור מה הוא אומר. הוא שמע, הוא אמר, תרק את הטלפון. הוא הלך לרבנות. והתגרשו. אז היא פרסמה בעיתון. קראתי פרק שירה ונושעתי. אז אנחנו רק נסיים. משעתי. מעלת ההתבודדות. מעלת ההתבודדות והדיבור עם השם יתברך היא מעלה גבוהה ביותר במעלת היהדות, בעבודת השם יתברך. ואין לך מעלה גבוהה מזו. עד כדי כך שהיום בדור שלנו, למשל, סיימנו תקופת השובבים עכשיו.
ידוע שבתקופת השומרים, על פי רבותינו המקובלים, על כל עבירה אדם צריך לצום כמה וכמה צמות, עשרות של צמות. אם הוא היה צם את כל הצמות לא היו רואים אותו. לא היו שומעים אותו ולא היה משאר חי. אנחנו בדור שלנו בוודאי שלא. אם למשל אם נצום, אז אנחנו לא רק שלא לא זה, לא נוסיף חטא על פשע ונכעס ונתעצבן. ויום אחד שתענית ראינו מה קרה אתמול בתענית אסתר, כמעט הלכנו כמו לולב, אצלנו כל תענית זה כמו סוכות, כמו לולבים שנעים ככה, אנחנו חיים, אי אפשר לחיות, אי אפשר לחיות, מה נעשה? איך נתקן את מה שצריך לתקן מורי ורבותיי? רק בכוח ההתבודדות. לא אני אומר את זה, אומר את זה רבי אברהם בן הרמב״ם, אומר את זה בעל ספר החרדים, אומר את זה האריזה, מביא את זה השאלה הקדוש, השאלה הקדוש מביא את זה, מביא אותו הביאור הלכה, בהלכות תענית. עכשיו תראו, אני אקריא לכם את זה מבפני ובזה אני אסיים. להמחיש לנו את העניין של מעלת ההתבודדות, שכל יהודי חייב להתבודד. וזה, אין לך מדרגה יותר גבוהה מזה. אין לך כפרת עוונות יותר גדול מזה. אין לך עבודה על המידות יותר גדול מזה. אין לך קרבה לקדוש ברוך הוא יותר מזה. אין לך אמונה יותר גדולה בהשם יתברך יותר מהתבודדות. כי האדם, כפי שאמרנו והסברתי מקודם, כשהאדם שמתבודד ומדבר עם השם, אז הוא מאמין בהשם. מי שלא מדבר עם השם, הוא לא מדבר עם השם כי הוא לא מאמין בהשם. זה גזרה שווה. אין מציאות אחרת. תראו, עכשיו אני אקריא לכם מבפנים ובזה אני אסיים. תסתכלו, בסימן תפקוף עין א', מרן פוסק בשולחן ערוך, בהלכות תענית, הלכה ב', הוא אומר, תלמיד חכם אינו רשאי לשבת בתענית מפני שממעט במלאכת שמיים. אלא אם כן שהציבור מתענים שלא יפרוש עצמו מהם וכולי תעניות, תעניות הציבור, כל תלמיד חכם חייב להתענות. אבל למשל תקופת השובבים רוצה לצום, לא, אסור לו לצום. בא שואל, אסור לך לצום. מה צריך לעשות במקום הצום? מה התיקון? מה התיקון? אומר רבנו, מביא, זה בביאור הלכה. ביאור הלכה הגדול, תסתכלו. אומר בביאור הלכה, תלמיד חכם אומר בשם השאלה הקדוש, שהביא פה וראיתי להעתיק פה מה שכתב השאלה בשם ספר חרדים, וזה לשונו שמצא בתוך ספרי המקובל האלוקי חסידה קדישה הרב רבי יצחק נורי אשכנזי ז"ל. בספר אחד בכתיבת יד, כותב כך, כל מה שתמצא בסיגופים וכו' לא נזכרו אלא למי שאין עמלו בתורה. אבל מי שתורתו, וזה נפקא מינה לכולנו גם בדור שלנו, לא שייך תעניות וסיגופים. כל מה שתמצא בסיגופים לא נזכרו אלא למי שבדור שלנו, בדור שלנו לא שייך, אבל מי שתורתו אומנותו ויודע דעת ויראת השם, תלמידי חכמים! זה הוא מדבר רק על תלמידי חכמים. מה הם צריכים לעשות, הצדיקים, התלמידי חכמים, שלא, כן, ביראת שמיים, ויודע יראת שמיים, לא יחלש ולא יתבטל מלימודו. אך יום אחד מן השבוע יתרחק מבני אדם ויתבודד בינו לבין קונו. והתקשר מחשבתו בו כאילו כבר עומד לפניו ביום הדין, וידבר לאל יתברך כאשר ידבר העבד על רבו ובן אל אביו. ותיקו זה, הוא ממשיך ככה, תסתכלו מבפנים, לא אעריך. עכשיו, נפקא מינה גדולה מאוד, לדבר לשם, יצעק לשם, כמו בן אל אביו. ראיתם פעם זה פעם, איך בן שרוצה משהו מהאבא שלו? כולנו היינו בנים. אבל אצלנו האבות, זה לא היה מה שהאבות של הדור שלנו. פעם, כשהיו בנים, היינו באים לאבא שלה, אבא נהיה, אבא נהיה, לא אתם, אתם אולי משהו אחר. אני הייתי בא לאבא שלי, הייתי בוחר לו, יש שם מקבל כפה, היה מסובב אותי כמו סיניבון, חנוכה היה עושה לי בפורים. אין דבר כזה, מה היה יכול לבכות? אין, פעם האבות שלנו, פחדנו פה, היינו פחדים מהם לראות את הפנים שלהם, היה לנו מירת כבוד. אבל היום, אנחנו רואים מעשים שבכל יום, ילד מבקש מאמא שלו, מאבא שלו, משהו, נכדים שלנו. אני אומר לילדים שלי, תגידו מה זה? אתם ככה הייתם בוכים לי? איזה צעקות? הוא רוצה, הוא רוצה אופניים, הוא רוצה זה, הוא רוצה צעקות. אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא הביא את זה בדור שלנו רק בשביל שנלמד דבר אחד. ככה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. ככה. בשביל זה זה בא בדור שלנו. לא יכול להיות, כי אחרת איך זה יכול להיות? אמרו מה? הקדוש ברוך הוא הביא כזה דור. כדי ללמד אותנו איך לבקש מהשם יתברך. זה מורה ורבותיי. לצעוק! להתווכח עם השם יתברך! אנחנו ננצח את הקדוש ברוך הוא! לנו יש כוח לנצח את השם יתברך. אתם מבינים את העוצמה? בכוח התפילה, בכוח הזעקה, בכוח הבקשה, בכוח ההתמדה,
אנחנו יכולים לנצח את השם בכל דבר. אנחנו יכולים לשנות סדרי בראשית, אנחנו יכולים לעשות את השמש, אנחנו יכולים לנצח את המלאכים, אנחנו יכולים לנצח הכל. הכל תלוי במה? בכוח הרצון שלנו, בכוח התפילה שלנו, בכוח הזעקה שלנו, והכל זה רק בהתבודדות. ותנסו ותראו, מי שלא עשה את זה עד היום, הפסיד. מי שיעשה את זה מהיום והלאה, יזכה במתנה הגדולה שיכול לזכות יהודי עלי אדמות בעבודת השם. אין יותר גדולה מזו. ואמרתי מקודם, זה יותר חשוב מעלה בלימוד התורה. שבלימוד התורה, הבעתליה. כותב רבנו הבעתליה, אבל הלימוד התורה מרים את התפילה. שניהם ביחד. בלי לימוד תורה, התפילה תתקע בתקרה. לא תעלה. אמרנו, התורה היא שמרימה. כך כותב וכותב מרן פרק תורה א' ברבי נחמן. התורה היא שמרימה את התפילה ומסדרת אותם במקומות. וזה בדיוק מורה ורבותיי. עכשיו אתם רוצים לראות איפה זה פורים? תסתכלו איפה זה פורים בכוח התפילה. וזה מסיים בו דבר. רחל אמנו, אומרת ליעקב אבינו. אומרת ליעקב אבינו, כשהיא רואה ותעצר לאה מלדת אחרי יהודה. אומרת רחל, רגע, אני אצרה לאה. אומרת, בא ליעקב אבינו ואומרת לו, אבא לי בנים, ואם מתה, ואם אין, מתה אנוכי. אז כתבתי על זה במפי אריה, תסתכלו בפרשה שם. כתבתי על זה, רחל אימנו קודש קודשים, שמתכוונת כל כולה לשם שמיים, היא יודעת ברוח הקודש, יעקב אבינו אמור להביא 12 ילדים. אומרת רחל ליעקב, יעקב, כל תכלית הבריאה, כל התכנון, הדלחנות של הקדוש ברוך הוא בעולם, זה כדי להגיע למעמד הר סיני, כדי לקבל את התורה, כדי שנשמע אנוכי השם אלוקיך. ואם אתה לא מביא 12 ילדים, אין 12 שבטים, אין 12 שבטים, אין יציאת מצרים. ואני רואה ברוח הקודש שאבא לי בנים, ואם הבנים שאמורים להיות לי, הם לא יהיו בעולם, לא אכפת לי ממי הם יבואו, שיבואו מלאה, אבל היא רואה נעצרה, אז תבין לי אותם. כי אם הם לא מתה אנוכי, אנוכי השם אלוקיך לא יהיה, ימות חס ושלום. והוא רוצה, אז אוקיי, אז בזכות יוסף יצאו, קיבלו תורה במעמד הסיני, אז למה זה בנים? הייתה צריכה להגיד, אבל היא בן. בנים זה בנימין. מרדכי איש ימיני, הוא משבט בנימין. פה קיבלו אותה, כופה עליהם על כגיגית, שם האדר וקיבלו מרצון. אז נמצא ששם השם, אנוכי השם אלוקיך, מתקדש בזכות מה? בזכות התפילה. בזכות התפילה שרחל אימנו התפללה ודיברה וצעקה להקדוש ברוך הוא את הדיבורים האלה, זכתה לזה שהתקיים על ידה, אנוכי השם אלוקיך בעולם. בעזרת השם. תודה רבה.